פורים שמח מתל עד. חגורים, חגורים, חג גדול ליהודים. חג שמח, נאור ציון. חג שמח, רבקלה. תגיד לי, ממה אנשים בעצם צוחקים? אנשים אוהבים לצחוק בעיקר מדברים שהם בראש ובראשונה מפתיעים. ככל שאתה יותר מפתיע, ככה אתה יותר מצחיק. כמו שילד קטן שההורה שלו רוצה להצחיק אותו, אז הוא עושה לו קוקו, קוקו, הוא צוחק. חוץ מהילדים הוואחשים האלה, שאתה עושה להם קוקו, אומרים, לא מצחיק. ככל שאני יותר מפתיע, אני יותר מצחיק. מאיפה יש לך כוח? מאיפה אתה מביא את האנרגיות האלה שאפשר לספק להם? תחנת חשמל שלמה יכולה לעבוד רק על מה שאתה מביא לבמה. חשוב מאוד, קודם כל, לפני שאני מביא את האנרגיות האלה, לגרום לאיזשהו משהו שיתחולל לי בגוף, שיביא אותי למצב הזה. והדרך הטובה ביותר, שאני נוקט בה לפני כל הופעה, זה החימום. החימום חשוב מאוד לכניסתו של אמן לטרנס. עובד בעירייה, מה אימא? דוח? מאוד משמח אותי, באמת שחבר'ה מהחיזבאללה והחמאס גם באו להופעה. איתן מג'הדין, מלחמת לעבור למדאוור בכלל, אתם בכלל, אתה חמאס מצטיין אתה. כשאמן מאלתר הוא כמו גדוחה. הלך, אתה נראה לי הולך ברחוב, רואה חתול שחור, החתול מביא את העיריקה. אתה בא לתל אביב, יש בתי קפה מיוחדים בתל אביב להומוסקסואלים. בקפה נורדו זה קפה מוצהר. באים לך ארבעה חבר'ה, יש גם מארח כזה, כמה אתם? ארבעה? אוקיי, בבקשה, בואו תשבו. מה אתה עושה בחיים, אדוני? עובד משרד הביטחון, שבק! עכשיו אני מבין. אני חושב שהשם שבק במיטה זה גדול, נכון? עכשיו אני בפנים, עכשיו אני בחוץ, עכשיו אני בפנים. החינוך הוא גם בנוי על תנועה גופנית. זה ממש ליצנות. מה? לעשות קיץ על החוף? בואי מאחורי הקלעים, אני אעשה לך קיץ על החוף. נעשה על החוף על הקיץ. מתי היית נבוך כשמישהו אמר לך משהו מתוך הקהל ולא ידעת מה לעשות הלאה? תראי, המקרה שהייתי הכי נבוך, שאני יכול לזכור, שגם היה מתועד ומצולם, זה המקרה עם הערבי שישב לי בשורה הראשונה בהופעה. מאיפה אתם? איך קוראים לך? איך קוראים לך? נאסר. איפה אתה גר? איפה אתה גר? בצפון. תקן אותי אם אני טועה. לא, זה מחמיא לי עכשיו. רגע, אתה מהעם השני. נכון, אתה מהעם השני. מחמיא, דחה, זה מחמיא, ברצינות עכשיו. זה לא היה לי אף פעם, באמת, וזה כבוד, שערבי ישראלי מגיע להופעה שלי, באמת, אני חושב כפיים, בן אדם, חבר'ה, זה מרגש. זה מרגש. אתה יודע מה? באמת, עכשיו ריגשת אותי, ומה אתה עושה בחיים? בניין. בניין. כמה מקורי. לא, אבל זה באמת מאוד מחמיא, אתה יודע מה? והרבה פעמים, כאילו, ערבים, כשאני הולך למנונות בארץ, ערבים ישראלים באים אליי ואומרים לי באמת שהם נהנים והכל, ואתה יודע מה? זה עכשיו ריגשת אותי, כי מדי פעמים יש לי קטעים פה, אתה יודע, לחיזבאללה וכאלה, ואני צוחק. פתאום ערבי ישראלי שבא ואומר שהוא בא להופעה, זה באמת רגע שמרגש אותי עכשיו, מחמיא, והלוואי, אנחנו פה בסימן בחירות, שיהיה באמת סוף כל סוף שלום טוטלי, ושיהיה חזון אחרית הימים, ושנוכל להופיע באמת בשטחים, בעזה, ואתה יודע מה? תרשה לי לרדת אפילו ללחוץ חייד, כי זה ממש גורם לי לגאווה גדולה. לגאווה מאוד מאוד גדולה. תודה רבה כשבאת, על הכיפק. אתה להגיד לך משהו? מה? אתה להגיד לך משהו? בכיף, מה? אבל אני דרוזי. מה? דרוזי. אתה מה? דרוזי? דרוזי? דרוזי, הכול סחטן, אחי, סחטן. היה לי מקרה גם עם דתי, שהיה מאוד מצחיק, שלקחתי לו את הכיפה, כי יש לי קטע על כיפה. תן לי את הכיפה שנייה, תן לי את הכיפה. תן לך. מה זה?
אתה מדביק את הכיפה עם גפות? הוא הדביק את הכיפה, אתה מקבל, אתה לא מאמין. הוא הדביק את הכיפה עם סלוטאפ, אחי. אתה לא שם סיכה עם סלוטאפ? הדבקת את הכיפה עם סלוטאפ? טוב שלא שמת מסמר על הראש, דפקת עם מסמר. נאוציון, איך אתה מסביר שבגילך הבוגר בכל זאת, אתה עדיין מטורף על מרכולים, סופרים? תראי, בסופרים קוראים דברים שאנשים נורא נורא אוהבים להזדהות איתם. אין מה לעשות. צחוק בראש ובראשונה זה הזדהות. אנשים מזדהים עם מה שאתה מספר וצוחקים. סופר קוראים דברים מאוד משעשים. מה אני אגיד לכם? אני הולך הרבה לסופרים. אני אגיד לכם, בסופרים באמת יש את האנשים הכי מעצבנים. אלה שעוקפים אותך בקופה ומשחקים אותה כאילו הם לא עקפו אותך. מכירים אותם? This is a very sensitive subject. הם באים אליך ככה, עוקפים אותך, הם חושבים שהם לא עקפו אותך, ואתה לא יודע, אתה עם ההרגשה שכאילו הוא יודע שהוא עקף אותך, או שהוא לא יודע שהוא עקף אותך. אתה מסתכל לו בעיניים, רצח כזה בעיניים, הוא מסתכל עליך, אתה מסתכל עליו, הוא מסתכל עליך, אתה מתחיל לבנות כל מיני תרחישים כאלה בראש, אני אגיד לו ככה, הוא אגיד לי ככה, אז אני אגיד לו ככה, אז אגיד לי ככה, אז אני אגיד לו ככה, הוא מסתכל עליך, אתה מסתכל עליו. זה סצנה של מכות בראש. ואז אתה מגיע לקופה וקורא הדבר הכי מעצבן בעולם. בבקשה, אתה לפניי. ואתה עם כל העצבים. טוב, טוב, אבל הדבר הכי מבאס, שתוקעים לך את הפרצוף לתוך המוצרים שקנית. אם יש לי רגישות, זה לאנשים שסופרים את המוצרים. בקופה שלנו 8 מוצרים. אלה הכי מעצבנים. סליחה, אדוני, אבל יש לך פה 10 מוצרים, ומותר רק 8, בבקשה. זה 8 מוצרים עליי, תאמין. סליחה, אדוני, אבל אני יכול לספור בצורה יפה למהדרין. 1, 2, 3, 4, 9, ושתי ותיכים. מה זה שתי? זה שתי מוצרים שמחולק לחצי. אדוני, זה שתי... אתה מדבר פה עם מומחה בעניין 8 מוצרים. סליחה, אדוני, זה שתי ותיכים. תעשה לי טובה, אין לי זמן לשתיות. אל תגיד לי עכשיו מה יש לי פה, אני ספר את המוצרים האלה. אני בקיא בעניינים האלה, עזוב, אנחנו סתם רבים. איך קוראים לך, אדוני? איך קוראים לך? בוריס. בוריס, נעים מאוד, נאור. מה אתה עושה בחיים, בוריס? אני מורה לכינור. אז תתמקד במיתרים, בוריס. תעזוב אותך. יש לך איזה סיפור עם קופאיות? שמי, הקטע של הקופאיות, אני כבר באמת עייפתי ממנו, כי יש אנשים שאי אפשר לחנך אותנו כבר. ואז אתה מגיע לקופה, וזה מגיע. הדבר הטראומטי ביותר שיש שם בארץ, הקופאיות של הסופר. סבטלנות כאלה שיושבות לך בדרך כלל. כמו זיקית בקופה. יש לך כרטיס גבר מועדיו! יש לך כרטיס גבר מועדיו! יש לך כרטיס חבר מועדון. מה זה הכרטיס חבר מועדון הזה? זה עושה הרבה טובות בקניות של הסופר. לא, אני לא... ולי דווקא יש כרטיס חבר מועדון. מה הוא עכשיו נדחף? מה הוא נדחף? לא, אמר שלא יש כרטיס חבר מועדון. אז אני לא מעוניין בכרטיס חבר מועדון, בואי נגמור את זה. אז למה אין? כי אין לי, אני לא מעוניין בכרטיס חבר מועדון. לא, ממש פרזיס, פרסה בזוי, שאני עוזר זמן. אני רוצה להבין עכשיו, מה הוא צעקות גברת, ואני רוצה את הפרטים שלך עכשיו. די! בדיוק ככה מונח! אתה מבין אותי בדיוק ככה? מה את עושה? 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 אני לא עושה כרטיס חבר מועדון, אני רוצה את השם שלך עכשיו, אני רוצה פרטים שלך, גברת. אני רוצה פרטים שלך, גברת. את תתני לי את הפרטים שלך. את תתני לי את הפרטים שלך עכשיו, עכשיו את הפרטים שלך. שם פרטי כרטיס, משפחה חבר מועדון. אדוני, אדוני, אתה חולם? אדוני. מה? מוכן כבר לחול. כן.
אני פשוט שלם רק. אל תגיעי בי, אל תגיעי בי. אל תגיעי בי. אני איתכם לא גמרתי עוד. אתה ראיתם. חכו, חכו. שניכם חכו. משוגע. אין לך כרטיס? אין לי כרטיס. איך, אתה חי בא? לא יהיה לי. הגבורים, הגבורים, הגדול הוא ליהודים. בזכות רשנים, שיר ורקוסים. אני יודעת ש... תמיד נוח לך יותר באולם מאשר לפני מצלמה, מה שלא יהיה, וגם המצלמה אף פעם לא מצליחה להעביר את מה שקרה באמת באולם. אין מה לעשות, ריבקה, למפגש של אומן וקהל זה כמו סוג של פגישה של גבר ובחורה פעם ראשונה, סוג של בליינד דייט. ומטבע הדברים, המפגש הזה הוא מאוד הססני, זאת אומרת, גם שהם מכירים אותך ובאים לצחוק וליהנות, עדיין יש איזשהו דיסטנס מסוים, צריך לשבור אותו. ושיש מצלמות שמתעדות ההופעה, אני תמיד מרגיש שאם לא היו המצלמות האלה, ההופעה הייתה זורמת הרבה יותר בקלות. המצלמה לפעמים גורמת לקהל להסתגר. את זה אתה יכול לצלם, אחי, זה פאנץ' מצחיק. אנחנו פשוט רוצים לעשות תמונה פה, יעני כאילו רואים אותי מאחורה ואתם צוחקים בטירוף. אז בוא נעשה את זה, בסדר? שיהיה לי פוסטר לבית, בסדר? בחיית הבוע. אני עכשיו פתוח איתכם, סתם תראו, כל הקטע הזה די מפריע להופעה, בינינו, בוא נדבר על זה. די מפריע להופעה, זה עוצר אתכם, אתם כאלה יותר עצורים. יש פה איזה אחד, אני לא יצא טוב, אני לא יצא טוב, אתה בחיים לא תצא טוב, תאמין לי. לא יעזור שום פוזה, אפילו הוא, לא יעזור. אז בוא נעשה את זה, שיהיה לי איזה פוסטר יפה כזה, מגניב, מגלומני כזה. אז בוא נעשה עכשיו איזה קטע, אבל תקבל את הפאנץ' פה, כי יש פה פאנץ' מצחיק, והם יצחקו עכשיו. אז בוא תעמוד פה מאחורה, בוא נגמור עם זה, אחי, בוא נגמור עם זה, למה אתה מתחיל לעצבן אותי גם. צלם אותו, צלם אותו, אולי אפשר לפתח משהו אחרי זה. אוקיי, יש תמיד את המאחרות הקוסיות האלה, בוא תעמוד מהצד, מהצד אחי. בוא נפרם את זה בחיית. תעמוד שם אחי, בחיית הבוקי. טוב שלא מתת את המצלמות עם הווילון שמכניסים את הראש, זה מצלמה עתיקה, מצלמה. יש תמיד, אתה יודע, את המאחרות הקוסיות האלה בקולנוע, אני חולל. סליחה, שנייה, סליחה. סליחה. לא, חבר'ה, זה עוד לא מצחיק. רגע, אל תשתדלו יותר מדי, תחכו לפאנץ'. יש פה כמה פסים, אנחנו שילמנו, אנחנו זורקים, מה קרה? לא עושים לי שחוק, מה העניין? אוקיי, אוקיי. סליחה, שנייה, סליחה. סליחה, שנייה, סליחה, שנייה. סליחה. סליחה, יש תמיד תחרמנים, בואי תעברי, בואי תעברי. ציון חזר לעניינים, הקהל היה רדום, אבל עכשיו הוא מתעורר! תן לי צילום כזה, יכול מגניב. איפה הוא הלך? בחורות נותנות לך השראה? בחורות נותנות הרבה מאוד השראה, כי אני חושב ש... רוב הקטעים שנכתבו בהומור ובצחוק נוגעים על יחסים של בינו לבינה. נשים מביאות השראה רבה לצחוק. איך קוראים לך? מילה. מאוהבים, מאוהבים? כן, כמה זמן? מה אתה מסתכל? תשמע. תקשיב לרחש, 4 שנים. ואתם כבר הרבה זמן מאוהבים. ויש חתונה כבר באופק? באמת? מתי? היא עושה כן, על מה מדבר? איך הגברים מניאקים, נכון? יש את הגברים ממש של... זה כאילו מישהו במשפחה פתאום, זה כמו שאימא שלי פתאום תבוא, תגיד לי, רוצה שייפרד. אתה רואה פתאום, את אימא שלי פרסייה בת 65, באה אליי, נאור, אנחנו צריכים לדבר. מה מדברת, אימא, מה? לא יודעת אם שמת לב, בזמן האחרון, זה לא מה שהיה בינינו. אני מרגישה שכבר ניסינו את הקשר. אתה גם כבר, אתה יודע, אנחנו 26 שנה ביחד. לא יודעת, אני מרגישה, לא מתרגשת שאני רואה אותך, אני גם שמתי לב שאתה מסתכל על אמהות אחרות, דרך אגב. אנחנו נתפשט בזמן הפרסומות, ואתם תשובו. אני רוצה את פינוקיו עכשיו. לא, אורלי, לא פינוקיו, רק לא פינוקיו. לא, אני מבקשת. אורלי. אני רוצה... commercials, please. If I could reach the stars, pull one down for you. Shine it on my heart so you can see the truth. Oh, and I can tell.
תסתכל על העולם בדרך שונה לגמרי, מזווית הראייה שאתה תבחר. הטלוויזיה הדיגיטלית של תבל. תבל, העולם של מחר. עזוב, עזוב, אור זה פסה. היום הולכים על שמס. במקרה, נשארה לי קורסה אחת משמס, משהו, משהו, של ורשצי. אתה קונה או שמוכרים לך? פור סייל, חברת הקניות המובילה באינטרנט. אתה מחליט מה לקנות, באיזה מחיר ובשעה הנוחה לך. פור סייל, קונים ישר. פעם בשנה קצת שפרה וגמרנו. 20 שנה קבלן צבע, אבל בבית, אשתי, אל תצבע, הריח עושה לי סחרחורת, האמת? צודקת. בגלל זה עברתי לסופרגארד 2000 של יעקובי. צבע מתקדם, בלי ריח לוואי. סופרגארד 2000 של יעקובי. עמיד ל-12 שנה ובלי ריח לוואי. בלי ריח. ועכשיו מבצע. עם כל אריזת 5 ליטרים מקבלים רולר ומגש צביעה מתנה. בלי ריח. יעקובי. האם את עדיין משתמשת בסבון רגיל לשטיפת פנייך? לסבון רגיל יכולה להיות רמת pH גבוהה העלולה לגרום לגירוי ולייבוש של האור. לתרחיץ הפנים של ג'ונסון רמת pH כמו של אור בריא. תרחיץ הפנים pH 5.5 מעניק לאורך את הניקיון, הבריאות ותחושת הרכות הידועים של ג'ונסון. אור בריא זה pH 5.5. לאהוב. Getting closer. לצחוק. Perspectives start to change things. לתת יד. לא לכל הילדים זה מובן מאליו. לכן יזמה בזק בינלאומי את פרויקט הופכים עולמות למען הילדים. חייגו אלינו, בחרו את האגודה הקרובה ללבכם, ואנו נתרום לה מהכנסותינו ללא כל עלות מצדכם. חייגו, 1845. Closer. חדש מאלי, שוקולד פרה עם סוכריות קופצות. פור סייל, חברת הקניות המובילה באינטרנט. קונים ישר, עכשיו. הרכב נגנב? בביטוח ישיר תקבל רכב חלופי שישאר אצלך שבוע נוסף לאחר שתקבל את הכסף. וכמו תמיד, אתה יכול לחסוך עד 40%. בעולם כזה, טוב שיש מי שדואג לך. קש על החמש, ביטוח ישיר. חדש מנקה, אקונומיקה עם סבון. חיטוי והלבנה של אקונומיקה, ניקוי והקצפה של סבון. הרגע ניקיתי. נקה, ניקיון מושלם. כל כך פשוט להתחיל, כשיודעים עם מי. התחילו לגלוש עם אינטרנט בזק בינלאומי ותקבלו חודש גלישה ללא הגבלה מתנה. אינטרנט בזק בינלאומי. זה מה זה? פשוט. חייגו עכשיו, 1-864-64-00. ארנולד השמן, בבטן יש לו בן. איך קוראים לבן? ג'וניור השמן. שוורצניגר שוב מוכיח ששום דבר לא יעצור אותו. ג'וניור, שידורי קשת מחר. תחרות מלכת היופי החמישי, ב-30 במרץ, ברשת. הגורים, הגורים, חג גדול ליהודים. נאותי, אנה, לא, אתה כותב את כל הדברים שלך במו ידיך. איך אתה בודק אם זה מוצלח או לא מוצלח? אז קודם כל יש כמה שלבים. יש לשלב שאני בודק על חברים. יש את השלב השני, שלפני שאני בודק את זה בהופעה, מחכה לאיזה יום יפה כמו היום, פשוט יוצא לרחוב ובודק על העם. Oh,
אתה יוצא עם נשים מפורסמות? תראו, אני אגיד לכם את האמת, אני לא נוהג לצאת עם נשים מפורסמות, אבל לפני כמה זמן יצאתי עם אורלי ויינרמן, שירת בחורה סקסית, מדהימה, היה לנו ערב נפלא, אפילו ילתה אליי אחרי זה הביתה, התלהבה מהדירה. וואו, איזו דירה מדהימה. תודה רבה. ישבנו לספה, והצלחנו להתקרב אחד לשני, דיברנו על ספרים. זה מה שאתה קורא, חוכמת הבגלה? האמת היא שרק קיבלתי את זה, לדיוק עכשיו גמרתי את יהושע פרוע. זה מכפר עזר, יו, אני מתה עליו. כן. ואז שהדברים באמת התחילו להתחמם, אני רוצה להגיד לך שאני נורא, נורא, נורא נמשך אליך. נורא. באתי לנשק אותה. שנייה. מה קרה? יש לי משהו קטן לבקש. תבואי, מה שתרצה. בשבילי, אני רוצה שתעשה משהו קטן בשבילי. מה שתרצה. אכפת לך לעשות את דובל גליקמן? דובל גליקמן! בסדר, אני לא יודע מה שתראה אותך שם, אני לא... זה רציני. הבחורה רצתה שאני אעשה לה דובל גליקמן, אתם קולטים? עכשיו אני אומר לה, זה לא מתאים. אני מצטער, אני לא עושה שום דובל גליקמן, אורלי, אני לא... מי אמר שאני לא יכול לעשות דובל גליקמן? כאילו מה, זה... זה מה שאת רוצה? זה מה שאת תקבלי? כן! תראו איזה פגורה, תראו איזה גוף, תראו איזה אנמליה. תגיד, זה שלך או שזה אמיתי? אם הייתי יודע שזה מה שעושה לך את זה, הייתי עושה את זה כל הזמן. אני רוצה לאכול לך את כל הגוף. חשבתי זה נגמר. אפשר לחזור לרגיל עכשיו? די! אורלי, אורלי. פתאום היא אומרת לי. אני רוצה את רוברט דנירו. רוברט דנירו. What the door? You wanna fuck with me? Yes! You wanna fuck with me? Yes! Yes! Show me what you got. זה לא הספיק לה! וחשבתי זה נגמר לגמרי, פתאום בא לי ביציאה! תעשה לי צ'ימשון ויובה. נו, אורלי. אני גם רוצה. וגם אני פה. כן! גם אני וגם צ'ימשון וגם יובה. ביחד עם פינוקיו. מה עם פינוקיו? נו, אורלי, נו באמת, נו. מה? צ'ימשון ויומם? גם אתם פה? פינוקיו, תשקר, פינוקיו. אבל אז היא הייתה חייבת להביא לי אותה ביציאה. חדשה! מוזרה! מזוהר בעלול, אחרת אני הולכת. זוהר בעלול. אטליה, הקווה מתהר של הפנים שלך, ואיזה בנדורות. תגיד אורלי. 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 לא ממשיך, זה זה. בואי לחדר האמבט. נעשה אמבטיה. נעשה ג'קוזי. אורלי. אקסטרובוגנטי. אורלי. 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 סלאם. Would you go to bed with me? יש את הקטע המבאס שיש לך חברה, נגיד, אחרי איזה חמש שנים שיש לך חברה, יש את הקטע המרגיז הזה, שאתה יודע, כשפתאום יש שחיקה בסקס, הרי זה כבר לא אותו דבר, ואז רוצים לחדש את המיניות, היא לוקחת לך לאיזה מלון כזה, מראה לך את החדר אמבטיה הגדול שם, בוא נעשה אמבטיה ביחד. אז כמובן, לא מתאים לי אמבטיה, זה לא, זה קלסטרופובי, זה לא מתאים. בוא נתקלח ותעזבי את השדיות, אבל אתם כאילו מלאות רטט, נכון? נו, כזה, בוא נעשה אמבטיה. אז כמובן, לא מתאים לי. ואז יוצאת את הדבר הכי מעצבן, כאילו הכי מגרה בעולם גם. אתם להיות רציניות. טוב, לא צריך. אם אתה רוצה, אני הולכת לשם לבד, ואם אתה רוצה, אתה מוזמן להצטרף. מורידה את החולצה, שירת עם חזייה אדומה, תחתוני חוטיני, והולכת לה ככה לאמבטיה. ואתה נשאר כזה, פתאום אתה כל איזה מחרמן אותך, כדי שאתה לא מכיר. אנחנו נהיים בהמות שאנחנו מיוחמים. אתה רואה את הבולבול שלך גם כבר? מה כבר, מה? עושה לו אחריך! אתם הולכים שניכם, והיא שוכבת לה באמבטת קצב ככה מבסוטית כזה, עושה לך כזה טיזינג כזה. אתה נכנס? גאה! נכנס לאמבטיה, ואז אתה קולט מה היא עשתה לך כאן, אתם נבלות בקטע של אמבטיה. למה תמיד אתם בוחרות את הצד הכי טוב באמבטיה, ואותנו על הפקק השחור עם החוט הלאומי. נכון? נכון? מבאס! קטע מבאס! אחד הדברים שהתרגשתי מהם, זה פתאום לראות אותך בקיא בבית כנסת. אני מעריך קדושה, קדושה של חג, באמת. אתה יודע, אנחנו בסך הכל עם שהוא ברובו, אתה יודע, יש לו מסורת ויש לו עבר. אתה יודע, ויש כיף נורא גדול, גם שאתה חילוני, ללכת פעם בשנה, ביום כיפור ובראש השנה לבית כנסת, נכון?
נכון, אתה נכנס כזה, יש אווירה של קדושה. יש שאתה נכנס ככה לבית כנסת, אתה רואה כולם מתפללים. אתה נכנס כזה ככה בפנים, אתה מכיר פתאום אנשים שלא ראית משנה שעברה. אתה לוחץ להם ידיים, תמיד יש מישהו נחמד שנותן לך סידור. יש מישהו שנותן לך את הטלית, אתה לוקח את הטלית, שם לך, מתעטף עם הטלית, לוקח את הסידור. תמיד גם החזן קולט כאן, היה לי מישהו חדש שהגיע, אז הוא קולט כזה, עושה לך שקט כאן. אתה מסתכל לו בעיניים כזה, ההוא שלידך גם תמיד נחמד, מראה לך איפה אנחנו נמצאים בדיוק בתפילה, באיזה עמוד. ואתה מתחיל ככה, אתה יודע, אם אני כבר בבית כנסת, אני אעקוב אחרי החזן. ואתה מתחיל לעקוב אחריו, הוא בהתחלה קורא באיזי. אל מצוותי שאנוכי מצווך היום, לכם ועל נפשכם, קשרתם אותם על ידיכם, והיו לי תותפות בניניכם. אור עד אדנה, ישר אמר, אבל הוא יודע שבא מישהו חדש, אז הוא רוצה לבלבל אותו, אתה מבין? אז הוא בכוונה מתחיל להגביר את המהירות כדי שאנחנו לא נדע, אתה מבין? עכשיו כולם עושים כאילו הם יודעים איפה הוא נמצא בתפילה, אבל אף אחד לא יודע. וכל הבית כנסת נכנס למרדף. עכשיו כולם מחכים לרגע הזה שהוא יגיד מילה ברורה, נקודת ציון. שפחות או יותר נדע עוגן איפה אנחנו נמצאים בתפילה, אבל עד שהרגע הזה מגיע לאיסטו, נכון? ואז זה מגיע. איזה עמוד? 261. איפה? איפה? ואני בכלל הכי מכה, אני בזזת פרסי. תמיד יעלה נאור בן משה, מי שברך הוא יברך שנאור תרם. חי שקלים, אמא שלי מאחורה, בחי את השלומים! אה, אתה לא מאמין, אה? לא יאמן. נאור, מה קורה לך ברחוב? אנשים מזהים אותך, אוהבים אותך. תראה, הקהל הישראלי הוא סוג מאוד מסוים של קהל. הישראלים לא יודעים לפרגן, נכון? אני לפעמים רואה הופעות, אתה יודע, רגילות, אתה יודע. אנשים נקראים, יוצאים מההופעה. לא, לא טוב, לא מצחיק. הישראלים לא יודעים לפרגן, אתה יודע. גם הישראלים תמיד משגעים אותי ברחוב. 1, 2, 3! נאור, נאור! זרוק לי בדיחה, אח שלי! נאור! תן בדיחה, אחי. תהיה גבר, תן בדיחה. נאור, הייתי בהופעה שלך, נאור. תן בדיחה, נאור, תן בדיחה. חלאס עם זה עכשיו. רגע, תן לנו. אהבת הקהל ברחוב לפעמים עלולה להיות מוגזמת. נאור, תן בדיחה, נאור. די, איך הכבוד, גדול אתה. תודה, מוסד, תודה. הייתי בהופעה שלך, אחת של הופעה, תאמין לי, גדול. גדול אתה, תן בדיחה, תחזיק בדיחה, נו. פעם אחרת. לא, תן בדיחה, נו. תודה רבה. תן בדיחה, נו. איזה קטע, רגע, אני מכיר אותך, אתה. זוכר אותי. איך קוראים לך? דורון. בוא, אתה למדת קראטה אצל גלי סקורניק, לא? לא. לא למדת קראטה אצל דניס? לא. אתה בטוח? כן. לא למדת קראטה אצל טלוק שמואלי? לא. סלתי גבי, נודניק. טוב חבר'ה, תסתכלו איך אני נראה, נראה לכם הגיוני שאני הולך ברחוב לא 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 זה לא מתאים! מכל העולמות בארץ באמת אולם צוותא בתל אביב הוא העולם החביב על עצמותיך? כן, האמת שצוותא תל אביב זה כמו בית, זה מקום שבו גם אתה מרגיש הכי בנוח, כשאני בא לשם להופעה אני מרגיש שאני הכי נהנה בעולם וגם קורים שם דברים הכי מטורפים. צריכים להכניס קהל. זאת לולה, שהיא הנכס הכי גדול שהיה לצוותא מאז ומעולם. איך שהם מתחבקים, אתה יוצא שוב פעם ואומר, יא חביבתי קוקו לקהל. בסדר? תגיד את זה. יא חביבתי קוקו לקהל. אתה אמיתי? יא חביבתי קוקו כאילו לכיוון הקהל. איפה אתה גר? יפו. אתה יודע איך אני יודע שאתה גר ביפו? לפי העמידה של האזיקים, אחי. השליפות הכי מהירות שלך זה שמות של אנשים.
תראי, שם של בן אדם זה אולי אחד הדברים הראשונים שאני נתקל בו בהופעה. ואמלה, יש שמות שאתה חייב להגיב אליהם. שמות? זה דבר מצחיק. What's your name, baby? Tell me what's your name, baby. I've been cheated by you. אלא, איך קוראים לך? ינון. איך? ינון. ינון, שם של אקזמה. איך קוראים לך? צפדינה. אה? צפדינה. מה, אתם פריחה? מה קורה איתך? מה זה צפדין? מאיפה עובד השם הזה? מה זה השם הזה? צפדין זה השם שלך? מה זה אומר? אמא שלי אוהבת צדפים. אמא שלך אוהבת צדפים? זה אבא אלמוגי? איך קוראים לך? אילת. אילת? מה זה השם הזה? ואתה חבר שלה? איזה כיף לך, אתה יכול לרדת לאילת כל לילה. עכשיו, הוא לקחתי בצירות, אבל היה אוטובוסי. השם המוזר ביותר שנתקלתי בו, שגם הצחיק אותי אישית, זה היה בחור מאוד סימפטי, שקראו לו דאגי. איך קוראים לך? דאגי. איך? דאגי. איך? דאגי. מה דאגי? אני בכלל לא האמנתי לו, אבל הוא אשכרה התעקש שקוראים לו דאגי. דאגי זה השם שלך? כן. אתה מסתלבט עליו. זה ביאס אותי, כאילו... איך חורה קורא לבן שלו דאגי? זאת אומרת, מה האינטרס? אני רואה אותך בטח, ישבת בעגלה והתינוק, אמא שלך מפוררת לך כאלה, אתה יודע? אני רואה אותו כזה בבית ספר, פותר איזה, כמה זה 4 עוד 4, 8, זורקים לך דולפיגר, אה? למה? לא, אני אתייר חמוד, אבל למה דאגי? אבל אתה הגזמת עם דאגי. האמת היא שאני מודה שעם הדאגי הזה אולי קצת נסחפתי. אני אוהב אותך, ושיהיה לך רק חג שמח. דאגי? Who the fuck is דאגי? Mama mia, here I go again. My mind, how can I resist you? I'll change the world. I wanna change the world. נאור, הנה אתה עולה לבמה. מחכים לך מכל התגובות שקיבלת. יש איזו תגובה שמלווה אותך לאורך הדרך, שאתה מתפרץ לבמה איתה? לא יודע אם התפרץ לבמה, אבל התגובה שהכי זכורה לי מכל התגובות שקיבלתי ומאוד השפיע עליי זה היה אחרי הופעה שלי. יצאתי לרחוב וניגש אליי בחור צעיר ואמר לי נאור ציון, אני בטוח שמדובר בעוד איזה מישהו שבא לתת מחמאה, אבל משהו בעיניים שלו אמר לי שהוא כאילו בא למשהו אחר, זאת אומרת זה לא היה משהו רגיל, והוא אמר לי שאבא שלו נפטר לפני שנה והוא לקח את זה מאוד מאוד קשה והוא 3 חודשים לא יצא מהבית ו... בסופו של דבר הגעתי להופעה באזור המגורים שהוא גר באזור חיפה. וחברים שלו ממש גררו אותו להופעה, לבוא לראות את ההופעה. והוא סיפר לי שהוא כל כך נהנה, ושזה כל כך שינה לו את המצב רוח, ומאותו זמן זה פשוט היה מין נקודת מפנה בצורה שבה הוא התמודד עם המוות של אבא שלו. וזה מאוד מאוד ריגש אותו, חיבקתי אותו, ואפילו הודיתי לו. רק כשהוא הלך, הבנתי פתאום מה הוא אמר, זאת אומרת, הבנתי מה אני באמת עוסק. זאת אומרת, אם מתייחס לדברים, אני עולה לבמה, מצחיק את הקהל, שילמו כסף, סבבה, אבל רק כשאני באמת צוחק ונהנה, אני מבין כמה זה כיף, כמה זה מרפא. ואם הבן אדם הזה, שבאמת סבל מזה משהו דיכאוני כל כך, בא להופעה וזה הצליח גם לעזור לו, אז אם אני מצליח בדבר הקטן הזה לעזור למצב רוח של בן אדם בשעה וחצי, שעה וארבעים, כמה שזה יישמע דרמטי, אין סיפוק יותר גדול מזה. קדימה, מחכים לך. תודה, ערב כאלה. חוזר אל הים עכשיו? הגיע הזמן להיפרד, רבקלה. יואו, היה נהדר. היה נפלא. ותודה רבה. ובהצלחה. תודה, חג שמח. חג שמח, נאור. ביי ביי. ביי.
מתי אני אוהב לצחוק? שעצוב לי. יש לך כרטיס חבר מועדון. У него 10 продуктов, а здесь полагается только 8. אוי, ממש מאחורי, ממש מאחורי. אתה פשוט תציץ מאחורי. נהנתם? כן, תודה. רגע, איזה בדיחה משהו. לא, לא. תודה, מותק. רגע, איזה בדיחה, נו, נאו. בוא, איזה קטע. רגע, אני מכיר אותך. אתה זוכר אותי? איזה קטע, איך קוראים לך? אייל. בוא, אתה למדת כאן לצאת את גדי סקורניק, לא? לא למדת כאן לצאת את צדוק? לא. אתה בטוח לא למדת כאן לצאת את דניס? לא. אבל למדתי גוף תאילנדי אצל אלי ביטרני, אהבה. לא תמיד זה עובד.